אחרי 36 חודשים ואפס הישגים, הגיע הזמן לשמוע את העובדות. כשכל הבנקים נהנים מתוספות שכר ובונוסים, ובדיסקונט, אפס תוספות שכר ואפס בונוסים. רק אתה מעביר שעון נוכחות. אין שוויון ואין צדק חברתי. נסיעות לחול זה אחלה, אבל מה עם הפרנסה והעתיד? כשהמחשב קובע לך את גובה הסלקטיבי, אתה ללא ספק יוצא מתוסכל. פירמידה מתקצרת. אין אופק ניהולי והקידום האישי נפגע. דמי מעבר, חשבון רעיוני, אין שקיפות ואין קריטריונים. ואין מי שמגן על חוקת העבודה. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים. כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף. בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר.